שלום, אני סיוון פלר ואני מורה לתולדות המחול. היום נלמד על המחול בתקופת ימי הביניים. נלמד מה הם ימי הביניים, לאיזה צורך שימשו מחזות המוסר. נלמד גם על ריקוד המוות וריקוד הליצן. על המחול החברתי נלמד על המחולות הנפוצים שהיו בתקופה ובעיקר על הדרך שבה ביצעו את הצעדים השונים, וגם נעבור ונלמד מי היו הטרובדורים, ולהם הייתה תרומה מאוד גדולה למחול בתקופה, ולכן חשוב לי להזכיר אותם גם בפרק הזה. אז זה החלק הראשון של השיעור, מחול בימי הביניים המוקדמים והמאוחרים, ומכאן אני רוצה להתגלגל ולשאול מה המשמעות של השם ימי הביניים. מתוך הדימויים שעל המצגת אתם יכולים אולי לשער מדוע נקראת התקופה הזאת ימי הביניים. כשמצד ימין אנחנו רואים ציורים על כד, ומהצד השני ציור שמדגים חבורה של כפריים רוקדת ביחד. אז בין לבין ימי הביניים, בין ימי הזוהר של יוון העתיקה, ובין ימי הזוהר של תקופת הרנסנס. השנים שבהם אנחנו סופרים את ימי הביניים הם בין השנים 400 ל-1400, כשיש חלוקת משנה לימי הביניים המוקדמים והמאוחרים. כשימי הביניים המוקדמים הם מנפילת הקיסרות הרומית ועד למסעות הצלב בין המאות החמישית וה-11, וימי הביניים המאוחרים ממסעות הצלב ועד ראשית תקופת הרנסנס בין המאות 12 ל-15. אני רוצה למנות מספר אירועים שבאופן עקיף השפיעו על המחול התקופתי, ביניהם התחזקות הכנסייה, שבה בעצם הכנסייה שולטת בכל אורחות החיים. זו תקופה שבה הנצרות מאוד מתפשטת. אגב, לבנות כנסיות כך שגם האדם ירגיש קטן אל מול האל. הכנסייה בידיה החינוך, ובהקשר שלנו למחול, הנצרות מפרידה בין גוף ונפש. הגוף הוא רק המיכל של הנפש, הוא רק מכיל אותה, וכדי להיות האנשים הכי טובים, אנחנו בעצם צריכים להפעיל את המטרות הרוחניות שלנו ויותר להאמין בדת, ומכאן גם הצמצום של הגוף. אז הגוף בתפיסה הנוצרית בתקופה האי זה שהגוף תמה וחוטא, ומכאן גם ההתנגדות לכל מה שקורה בגוף בתוכו המחול. השלטון של הפאודליזם, פאוד מלשון נחלה, היא שיטה של מערכת שליטים מקומית שקשורה בהחזקת קרקעות ואולי גם אחוזות של אדונים שאחראיים על תא גיאוגרפי מצומצם יחסית. זו הייתה שיטה שהייתה נהוגה באירופה, ועיקרה היא חברתית וכלכלית שמבוססת על היררכיה. יש הפרדה מאוד ברורה בין מי שיש לו את הממון ובין מי שהוא העיקר הפועל. ההיבט השלישי שאני רוצה לציין הוא המוות בימי הביניים, שהיה מאוד נוכח באורח החיים מכמה סיבות, לדוגמה חוסר היגיינה או הידע הדל שהיה ברפואה, האמונה בנצרות, זאת אומרת ש פחות מפתחים את ההיבטים המדעיים. ועוד היבט מאוד מאוד חשוב הוא המגפה השחורה. היא פרצה באמצע המאה ה-14 והקטה באירופה בכמה גלים, עד כדי כך שהיא קטלה רבע מאוכלוסיית אירופה. היא נקראת המגפה השחורה אולי כי שחור במובן של נורא, ויש גם מי שמתייחס אל המגפה הזאת אולי כדבר, ואז הכתמים שהופיעו על האור של האנשים היו מעט שחורים. על המחול בימי הביניים המוקדמים והמאוחרים אנחנו לומדים באמצעות טקסטים שנותרו מאותה תקופה. אנחנו לומדים מציורים או משטיחים ארוגים. לא נותר לנו זכר של איך רקדו, כי לא היה אמצעי המחשה של וידאו או קולנוע, אבל כן נותרו סימנים כמו ציורים
ובעיקר ספרות שאנחנו מהם יכולים לחלץ את המידע הזה. אז אנחנו יודעים שריקוד היה חלק מאורך החיים, הוא נרקד גם אצל העממיים והכפריים, והיה לשם הנאה ופורקן ומפגשים, אבל הוא גם בחלקו הקטן מאוד שירת את הכנסייה על אף האיסור בגוף, וזה היה כדי להעביר מסרים אל העם, כדי להעביר ידע. רוב האוכלוסייה הייתה אנלפבטית, כזאת שלא יודעת לקרוא ולכתוב, ולכן באמצעות המחזות וריקודים היה אפשר להעביר מסרים. אבל אל דאגה, כי את הריקוד היו רוקדים השדים או הליצנים או הרשעים, כדי בכל זאת להגניב את המסר שהגוף הוא תמה. אני רוצה להמשיך עם הגישה הזאת אל תוך מחזות המוסר שהתפתחו בימי הביניים במאה ה-13, והיה להם פן תיאטרלי. הם מוחזו באמצעות שחקנים מקצועיים, הם הוצבו על במות מהסוג שאתם רואים בתמונות, הם נדדו מכיכר לכיכר, ובאמצעות הטקסטים או באמצעות המחזה של סצנות כמו שבעת החטאים, שבו האדם נופל ו נקלע לאותם חטאים, הוא רוצה להציל את עצמו, וכדי להינצל הוא מתחרט, והוא חוזר להאמין בדת כל כך כל כך חזק, כשבעצם המסר הזה שמועבר הוא תאמינו באל או שתמותו. ועל רקע המגפה השחורה זה משהו שמחלחל מאוד עמוק, והנה הכוח של האומנות גם ככלי חינוכי וגם להעברת מסרים. היבט נוסף הוא הדנס מקאברה, שעל פי הייצוגים אולי אתם יכולים ככה לנחש איך אפשר לקרוא לריקוד הזה בעברית. וכמו שאמרנו, בימי הביניים אורך החיים היה יחסית קצר, תינוקות לעתים רבות מתו בגיל צעיר, ומבוגר כבר היה נחשב איש או אישה בני 40. העוצמה של המגפה הגבירה את הרגשות של האמונה ואת העיסוק הכפייתי במוות, ומפה בעצם מתפתחת גם הגישה של העושר הנצחי אחרי המוות. כשאם ניחשתם כבר, אנחנו יכולים לקרוא למחול מהסוג הזה מחול המוות. אנחנו רואים בייצוגים את דמות השלד רוקדת או נמצאת בין איש או אישה, צעיר או מבוגר, עשיר או עני, והיא מלווה אותם כמו באיזושהי תהלוכה. כשמקברה בערבית הוא בית הקברות, שם התקיימו גם התהלוכות וגם ההלוויות וגם התקסים. כשריקוד המוות היו לו שני אופנים, האחד היה יכול לבוא לידי ביטוי בטירוף ואקסטזה, כי מתוך המצב המטורף הזה הגוף אולי יכול להירפא, ומצד שני היו גם המחזות באמצעות המחול של המת שקם חזרה לחיים, ואלו הם שני האופנים שאנחנו רואים להם ביטוי במחול המוות או דנס מקאברי. אני רוצה להמשיך אל היבט נוסף שאנחנו רואים בימי הביניים, והוא ריקוד הליצן או השוטה, והוא עבר מספר גלגולים. הוא התחיל מריקוד המורסקה אל ריקוד המוריס, ורק אחר כך אל ריקוד הליצן, שהחלק השני של השיעור יעסוק בו. אני אנסה להבהיר את הגלגולים האלה באמצעות אגדה ספרדית והגיבור אל סיד, שממנה נותר ריקוד המורסקה, כי האגדה מספרת שלולא אומץ ליבו האדיר, אירופה הייתה נופלת לידי הערבים, כשסיפורי המאבק האלה באו לידי ביטוי בריקוד, סיפורי המאבק של הנוצרים בבוגדים, ואלה היו גם הדאגות הגדולות ביותר בימי הביניים, דת ומלחמה. בריקוד הזה הופיע דמותו של המטסינו או המורי. מור זה כינוי למוסלמים, או מורים זה כינוי למוסלמים ששלטו בצפון מערב אפריקה וספרד בימי הביניים, ובהם כנראה נלחמו הנוצרים באותו מקום, והוא הופיע בריקוד הזה כשהפנים שלו מושחרות, בטורבן זהוב סביב הראש שלו, בחרב שהוא מחזיק וגם במגן מעץ, כשעל הרגליים שלו יש פעמונים לגירוש השדים הרעים. הוא רקד לצלילי תופים, צלילים ככה של הקהל המריע, ומכאן ייתכן
שהוא גם התגלגל לריקוד המוריס, שהוא ריקוד שאנחנו מכירים אותו מהמאה ה-15 באנגליה, והוא כנראה תוצאה של גלגול אחר של ריקוד צרפתי מבורגנדי. אז האויבים של המורי היו מתחילים להקיף אותו, ובסופו של דבר הוא גם היה מוצא את מותו, ומהר מאוד התגלגל הריקוד הזה מריקוד מלחמתי לריקוד בידורי. משם אני רוצה להמשיך אל הריקוד השוטה של האירופאים. הוא נראה שונה לחלוטין, והוא בעיקר מוצג בדמות ליצנית, לא מחופשת לאף דמות אחרת, אלא לאיזושהי דמות להטוטנית, שטותית, כזאת שמתגרה בגורל ובמזל, כי מבחינתו הדמות הליצנית הזאת גם ככה תגיע לגיהנום. הליצן האירופאי לבוש באופן כזה שאנחנו לומדים מתוך ציורים או מתוך תחריטי עץ מאותה תקופה, כשלראשו יש כובע, לפעמים עם אוזני חמור, לפעמים עם קרניים או עם פעמון מצלצל, יש לו נעליים שפיציות, המכנסיים שלו מחולקות לשני צבעים, הוא מחזיק מטה, שבראש המטה יש איזושהי בובה דמויית קרניים, הוא, כאילו הוא עצמו מוחזק על מטה, משהו שמראה לו, נותן לו מראה קצת מגוחך, קצת ציני, כאילו הוא מהתל ויכול לעשות את כל מה שהוא רוצה, שובר את החוקים. כשהוא לעתים משתתף במחזות כגון בריאת העולם או גירוש אדם וחווה מגן עדן, אז אנחנו רואים אותו הרבה גם בפסטיבלים של הרחובות, זאת אומרת בריקוד העממי, אבל גם בפתחי כנסיות. אז הוא מעין מדלג על המקומות הללו ונותן איזשהו פן הומוריסטי, בידורי, וגם מלגלג. אני רוצה להראות לכם קטע קצר מתוך וולט דיסני שעשה את הסרט עבור הגיבן מנוטרדם, בו השוטה שר ורוקד. שולט הכל בלתי מובן, כל אחד הוא מלך, כל אחד ליצן, כל פריז נמצאת היום כבר כאן. פעם בשנה השד כאן משתחרר, כל דבר מותר ואיש לא מתייסר, לחמרים מותר ללעוק כי זה חג השוטים. הכל להפך, ישפך כאן יין הנסה, הכל להפך, כל ליצן היום הוא מלך, סר קוצים וכתר שליטים, ככה זה ביום חג השוטים. בתופים ובמציל דיים, בכל גנב נושיט ידיים, מקצות הארץ מגיעים שודדים אנשי הפשע יחד עם חילות הישחות, חוגגים כאן את חג השוטים. כולכם לכאן הזדרזו כי זה הזמן לאהבה ולרומן. אז ראינו כאן בעצם את ריקוד השוטה מתוך הסרט הגיבן מנוטרדם, איך הוא מהתל בכולם ורוקד בוולגריות, מזמין את כולם לרקוד כי זה חג השוטים. אז מהשוטה הפול של ימי הביניים אני רוצה להמשיך אל נקודה נוספת, והיא הטרובדורים. כאשר הטרובדורים הם משוררים ומוזיקאים שעבדו בשירות האצולה, הם נדדו מחצר לחצר ועברו מאדון לאדון, כשהם מהווים בעצם
בעצם איזשהו בסיס בידורי. הם הלחינו וכתבו שירי אהבה, הם שרו אודות הרפתקאות של אבירים, הם סיפרו על היחסים בין אדון וגבירה ואיך רצוי להתנהג. הם חיפשו בשירים שלהם בעצם ביטוי חילוני לרגשות ולחוויות אנושיות. לתוך המוזיקה האומנותית שעד אז הייתה המוזיקה הדתית, הם הכניסו מוטיבים עממיים, בין היתר גם מקצב מרובע שהתאים מאוד בקלות גם לריקוד. אז אנחנו מוצאים בהם בעצם איזשהו היבט של חוליה מקשרת, כי אם הם נודדים ממקום למקום ועוברים מכפר לכפר ואז מחצר של אדון לחצר של אדון, הם בעצם למדו את הצעדים ואת הסיפורים ולקחו אותם צעד אחד קדימה, כי היה צורך בעצם להתאים את הריקוד העממי אל חצרות האצילים. אם ריקוד היה מתבצע באופן פראי ועם קפיצות מרובות, זה לא משהו שהתאים לאורך החיים האצילי. היה צריך לעדן את הצעדים, לסגנן אותם, ליצור מחוות וגינונים, ולכן אנחנו מוצאים בהם בעצם את המורים הראשונים לריקוד. אז מבחינת ריקוד חברתי, קיימים מספר ריקודים פופולריים בכל השכבות של ההיררכיה החברתית, אבל אנחנו מוצאים בעצם בתוך הריקודים האלה שוני שמתבסס על תלבושות, על מחוות ועל תנועות. כי אם אמרתי שריקודים מסוימים רוקדים בקפיצות ובהחזקת ידיים והנפות, הדבר הזה לא היה ממש מתאים לחצרות האצילים, ולכן שם אנחנו רואים ריקודי זוגות, ריקודי חיזור, הטיות עם הראש, מחוות של היד, הזמנה, חיבה, ו אנחנו יכולים ללמוד בעצם על השוני שחל בריקודים התקופתיים על רקע ההיררכיה החברתית שהייתה באותה עת בין המעמדות. ומכאן אני רוצה להפנות אתכם אל איזושהי משימה, זה דומה קצת לשאלת בגרות, כשבאמצעות סריקת הקודים שבתחתית המצגת תוכלו לראות שחזור של ריקוד חברתי מימי הביניים, כזה שאופייני יותר אצל העיקרים וכזה שאופייני יותר בחצרות האצילים. אבל לפני שתגיעו לזה, אבקש שקודם תסכמו ותכתבו על אירוע היסטורי שמניתי בחלק הזה של השיעור, שהייתה לו לדעתכם השפעה באופן עקיף על המחול בתקופה. תכתבו על הטרובדורים, כי באמת הייתה להם תרומה אדירה בחיבור שבין השכבות החברתיות, ואז תערכו השוואה באמצעות הצפייה בשחזורים הללו בין מחול האצילים לבין מחול העיקרים, כשאתם שמים לב לתלבושות, למחוות, לצעדים. כתבו מאפיין אחד שהוא דומה ומאפיין אחד שהוא שונה. אז תודה על ההקשבה, אתם מוזמנים להצטרף לחלק ב' של השיעור.
אני סיוון, וזה החלק השני של השיעור של מחול בתקופת ימי הביניים. אני שמחה שהצטרפתם. בשיעור הזה אנחנו נמשיך ונלמד על דמות הליצן, אבל נבחן אותה דרך יצירות מודרניות ועכשוויות. אז חלק ב' אנחנו מתחילים עכשיו. אני רוצה שנסתכל על הרשימה הזאת ונראה בכמה יצירות מחול מופיעה דמותו של הליצן. לדוגמה באגם הברבורים, אבל רק ב-1920 הוכנסה הדמות שלו. פטרושקה, שנעבור עליו, על היצירה הזאת, עליה גם השיעור הזה. פולצ'ינלה, שגם ארחיב בשיעור הזה. ב-1920 עיבוד של הבלט רוס, וב-2007 יורם קרמי. נמשיך עם אויסטר, שהיא יצירה ישראלית מ-1999 של ענבל פינטו ואבשלום פולק. ולאחרונה יצא לי לראות את ליצנים של חופש שכטר, שהיא בכלל הפקה לוידאו. כל היצירות שמניתי כאן, למרות שרק לחלקם מתייחס בשיעור הזה, יש איזשהו קשר לתיאטרון בובות, לא רק לליצנות, ולכן היה לי חשוב גם להזכיר את הרשימה הבאה של יצירות שבהם יש השראה מתוך תיאטרון הבובות, והם קופליה, מפצח האגוזים, פרד של ליאוניד מסין עם הבלט רוס, וסינדרלה של מגי מרן. אז בואו נתחיל ישר ולעניין עם היצירה פטרושקה. קוריאוגרפיה של מיכאל פוקין למוזיקה של איגור סטרווינסקי, התלבושות של אלכסנדר בונואה, והבכורה הייתה בפריז ב-1911 עם הבלט רוס. הבלט כולו בנוי כמערכה אחת שיש בה ארבע תמונות. היריד שבו נפתחת ההצגה, נפתח הבלט, נמצא בכיכר האדמירליות בסנט פטרסבורג בשנה 1830. זה הזמן שבו מתואר האירוע הבלטי שמתרחש על הבמה. התמונה מציגה את היריד הססגוני ואת כולם שמחים ומדברים ועוברים בין דוכנים רבים, כשדוכן אחד הוא דוכן תיאטרון הבובות. כשהקוסם או מנהל התיאטרון יורד, הוא פותח את הווילון ונגלות מתוכו שלוש דמויות: המורי, שחום האור, הבלרינה ודמותו של פטרושקה, הליצן. הם מתחילים לנוע ולרקוד כל אחד על פי אופיו התנועתי שלו, כשבהמשך היצירה מתגלגלת אל שתי תמונות נוספות, בחדרו של פטרושקה ובחדרו של המורי, כשלשם הבלרינה מוכנסת על ידי מנהל תיאטרון הבובות, ופטרושקה נורא מעוניין להיות איתה, רק שהיא נהנית לחיזורים של המורי, ולכן התמונה הרביעית נמשכת במרדף הזה של המורי אחרי פטרושקה ומסתיימת במותו. בואו נראה חלק קטן מתוך היצירה, מתוך התמונה הראשונה, המפגש עם שלוש הדמויות. זה במצגת. זה לא זה. זה במצגת. Thank you.
אנחנו צפינו בחלק קטן מתוך היצירה פטרושקה. זאת יצירה מאוד גדולה ויש בה עומק ורובדים רבים. היא מנותחת על ידי מורה קולגה שלי בשיעור אחר ואתם יכולים להאזין לה. אבל אני רוצה להמשיך אל מקורות ההשראה של היצירה הזאת, כשכאן במצגת יש שישה ולהתייחס אל השלושה הראשונים. אז תיאטרון הבובות, הירידים והקומדיה דל ארטה, כאשר תיאטרון הבובות הוא מאוד מאוד פופולרי במאה ה-19 ברוסיה, ושם ממש יש חוקים ומוסכמות לאיך צריך להיראות תיאטרון בובות. במחזה היה מופיע פטרושקה, אבל עם אופי מאוד שונה מזה שראינו כאן. דווקא פטרושקה בתיאטרון הבובות במאה ה-19 היה לו אופי אלים, הוא היה מכה את חבריו. הנושא של ירידים גם הוא היה מאוד פופולרי במאה ה-19 ברוסיה, כשבו גם הוצג המחזה פטרושקה, הוא מוצג על כמה במות במקביל, לעתים עם מעט שחקנים, לעתים עם הרבה מאוד שחקנים. אבל מה שמעניין בירידים האלה דווקא היה המפגש בין העממיים לבין אנשי האצולה, אלה שהיה להם ממון. וההיבט השלישי שאולי הכי הכי רלוונטי הוא הנושא של קומדיה דל ארטה, שזו סוגה של תיאטרון מחול שצמחה באיטליה בתקופת הרנסנס, ושם לכל דמות הייתה את המסכה שאפיינה אותה, ולא משנה איזה שחקן היה משחק את הדמות הזאת, לקהל היה מאוד קל להכיר את הליצן או כל דמות אחרת שהופיע בקומדיה דל ארטה. הליצן הראשון היה זני, הוא היה בתפקיד משרת, פיקח, נבון וערמומי, כשמאוחר יותר בעצם התפצלה דמותו לכמה דמויות של ליצנים נוספים. האחד מהם היה פולצ'ינלה, שהיה לו אופי רע, אכזר וערמומי. הנוסף היה ארלקינו, שהיה קל רגליים ושנון, ודמות נוספת שאולי אתם מכירים היה פיירו, הליצן שבור הלב, הליצן הבוכה שתמיד מפסיד את הקרב על אהובת ליבו לליצן ארלקינו. כשבתיאטרון הבובות הדמויות שהתפתחו הם פטרושקה ומר פאנץ' האנגלי, כשהדמות שאנחנו רואים בבלט של פוקין זה החלאה בין מר פאנץ' לבין פיירו. פטרושקה ביצירה של פוקין הוא מעין ליצן עצוב. אז נמשיך עם פולצ'ינלה, כי כבר הזכרתי אותו. מי הוא היה? אז מסופר על דמות הליצן פולצ'ינלה בקומדיה דל ארטה, ואיך התגלגלה בכלל דמותו זה סיפור מעניין ואני אספר אותו בקצרה. כשהגיעה קבוצת שחקנים להופיע בכפר שחגג את בציר הענבים, הם תכננו הצגה מצחיקה, היתולית, אבל משהו אחד הם לא תכננו. הם לא תכננו שהבוצרים השיקורים יקו אותם באכזריות. הדבר התמוע הזה הוביל לדבר תמוע אפילו עוד יותר כשהקהל התפוצץ מצחוק. המכה הראשי היה פוצ'יו. היה לו גם מראה נורא מגוחך. הוא היה עם אף מאוד ארוך וגיבנת וקרס ענקית. ומה שעשו קבוצת השחקנים זה במקום לקחת את הרגליים שלהם ולברוח, לאמץ את פוצ'יו אליהם ולהמשיך לנדוד מכפר לכפר ולהצחיק את האנשים החוגגים. כשפוצ'יו נפטר, קבוצת השחקנים הזו המשיכה להופיע ורצתה שיהיה לו מחליף. אז הם לקחו שחקן והלבישו לו אף גדול והדביקו לו גיבנת ענקית ועשו לו קרס. וככה המשיכה הקבוצה לנדוד, הדמות של פולצ'ינלה הפכה להיות פופולרית ומוכרת. ומפה יצר קוריאוגרפיה לאוניד מסין למוזיקה של איגור סטרווינסקי, כשאת התלבושות ואת התפאורה מעצב פבלו פיקאסו. הבכורה הייתה ב-1920 בעיר פריז עם הלהקה הבלט רוס. אז הסיפור במקרה של הבלט מספר בעצם את סיפורו של פולצ'ינלה, המכוער, התחמן, תעלולן, שמואשם שפלירטט עם שתי נשים, בעוד המאהבים שלהם רואים את זה. עכשיו נזכיר שגם לפולצ'ינלה עצמו יש חברה משלו. כשהמאהבים האלה רודפים אחריו, הוא עושה את עצמו
כאילו מת, והם בורחים. הוא נותן את המסכה שלו למישהו אחר, וכך מתקיימת הלוויה שלו כשלפתע הוא קם לתחייה ומפתיע את כולם. שוב, דמות היתולית, תעלולנית, כזאת שמנסה לעבוד על כולם, אבל בסופו של דבר, הריקוד הזה, הבלט הזה, מסתיים בטוב, כשכולם מחופשים לפולצ'ינלה ורוקדים יחד. היה פה שיתוף פעולה מדהים בין שלושה ענקים, בין פיקאסו, לסטרווינסקי ולמסין, כאשר בעצם אנחנו רואים את ההשפעה הקוביסטית של עיצוב התפאורה והתלבושות מפיקאסו. חוקרים יספרו שמבחינתו של סטרווינסקי יש כאן פתיחה לתקופה חדשה שנקראת נאו-קלאסי, ועבור מסין הייתה פה גם חדשנות פיזית, כיוון שאל כפות הרגליים ופלג הגוף התחתון שעבדו בהרמוניה ולפי הטכניקה הקלאסית, הוא הוסיף פלג עליון מעוות, מכוער, משונה, כדי להתאים את אופי הריקוד לאופיו של פולצ'ינלה. הוא גם תפס את המרחב מעט שונה כדי להתייחס לעלילה שקורית במקביל בכמה מוקדים, ועבד בצורה כמעט מדעית עם המוזיקה של סטרווינסקי כדי להתאים את הדינמיות של התנועה למקצבי המוזיקה. ואני רוצה שנראה דוגמה קטנה, כדי להבין את כל העלילה זה קצת קשה, אבל נראה את הקטע שבו מפלרטט פולצ'ינלה עם שתי נשים בעוד המאהבים שלהם צופים, ואיך הם מסלקים אותו. איתה עכשיו פולצ'ינלה היא אהובתו שלו, והיא ראתה איך הוא מפלרטט עם השתיים האחרות, נכנסה כועסת ומתקיים ביניהם דואט מקסים. כמובן שהעלילה ממשיכה להתפתל גם אחר כך, אבל זמננו קצר ואני רוצה לעבור לעיבוד שעשה יורם קרמי לפולצ'ינלה. הוא לא לקח את הבלט של מסין, אלא לקח את הסיפור עצמו, את הדמות עצמה. והוא לא התייחס אל סיפור העלילה לפרטי פרטים, אלא לקח את החוויה המוזיקלית, את החוויה המוזיקלית השטותית, הכיפית, שהציע סטרווינסקי, ובעצם השתמש באופי הממזרי של פולצ'ינלה, שהיו בה הרבה מאוד אלמנטים תיאטרליים כמו חמדנות, מיניות, גרגרנות, תעללנות, והוא בעצם שילב כאן את המסורת הקלאסית עם המסורת הנאו-קלאסית, ולכן אנחנו רואים פה איזשהו מסורת עם טוויסט. יורם קרמי עובד לצד הטכניקה, גם עם הרקדנים שלו, ושואב מהם את שפתם האישית. נראה קטע. Thank you.
רם קרמי, היא עושה שימוש במוזיקה של איגור סטרווינסקי, שחשוב היה לי להזכיר שגם איגור עצמו לוקח את ההשראה שלו ממוזיקה קיימת אחרת של המלחין פרגולזי מהתקופה הברוקית. אז אנחנו רואים פה בעצם גם שילוב של מסורות שונות וגם שילוב של תקופות שונות שבא לידי ביטוי במחול שמשלב את הטכניקה הקלאסית במקרה של יורם קרמי עם צעדים עכשוויים. ואני אעבור עכשיו אל היצירה הבאה. היא אויסטר. היוצרים של אויסטר הם ענבל פינטו ואבשלום פולק. הם יצרו אותה ב-1999, כשלענבל פינטו הראייה התנועתית והעיצובית, ואילו לאבשלום פולק הראייה התיאטרונית והקולנועית, והם יצרו באויסטר ריקוד שמורכב משרשרת של תמונות שמתייחסות לתיאטרון בובות, ולקרקס נודד. אנחנו רואים פה בעצם כמו תיאטרון בתוך תיאטרון, כשבירכתי הבמה נמצא הפתח של הקרקס, ממנו יוצאים ונכנסים הדמויות השונות, צופים בהם גם הרקדנים שעל הבמה, וצופים בהם גם אנחנו שיושבים בכיסא, והדבר הזה יוצר איזשהו רובד בתוך רובד, וזה מאוד מאוד מעניין לראות את התגובות השונות. הצדפה, אויסטר, היא... אני, כשאני צופה ביצירה הזאת, כל הזמן מחפשת אותה. הרי זאת איזושהי צורה של צדפה, שאני יודעת שבפנים חיה רקיחה בתוך ההפרשות של עצמה, אבל בפנים לעתים גם גדלה פנינה מושלמת. אז המתח הזה בין הכיעור לבין המושלם, בין הבחוץ לבין הבפנים, בין הראייה של הבמה לבין פנימה את האוהל, יוצרת כל הזמן איזשהו מתח בחיפוש של איפה הצדפה. לפני שאמשיך ואפרט, אני רוצה שנראה קטע קטן. אז היצירה אויסטר, אנחנו רואים בה השראה מאוד ברורה מתיאטרון הבובות, אנחנו רואים בה אין ספור ליצנים, אבל יותר נכון להשתמש במונח פריקס או פריקים, שזוהי אולי נקודת ההשראה הגדולה ביותר, והיא מבוססת על מופעי החריגים, מופעי הפריקס. בתיאטרון או בקרקס, כשבמאה ה-19 היו מופיעים החריגים האלה כמו מופע שעשועים, היו באים לראות אותם, היו באים להשתעשע מזה, אנשים בעלי גוף חריג שכאילו הטבע עשה שם איזושהי טעות, והסרט פריקס מ-1932 של טוד בראונינג היה מקור השראה עבור פינטו ופולק ביצירה שלהם. היא מספרת על חבורת הפריקים, ומשם ייתכן שלקחה גם השראה היצירה הזו. אז מופעי חריגים. דמויות בתיאטרון בובות, בצעצועים מכניים ובאוטומטה, שזוהי בובת קפיצים אפילו משוכללת יותר, היא כאילו יודעת לעשות את העבודה בעצמה, כשתיאטרון הבובות בהחלט בא לידי ביטוי פה, בעיקר במובנים של עיצוב הבמה וגם השפה התנועתית, אבל גם כמטאפורה חזותית ליחסים של השליטה וההפעלה של הדמויות אחת את השנייה. האומנות כמו עוסקת בעצמה,
אומנות שעוסקת באומנות נקראת בשפה המקצועית ארס פואטיקה. אנחנו רואים פה איזשהו קשר רעיוני בין מציאות לבין אשליה בימתית שהתיאטרון יודע לייצר, כשבעצם בוחנים כאן פינטו ופולק סוגים שונים של תיאטרון ותנועה. מתוך המגבלות הפיזיות הם מייצרים את השפה התנועתית, את הקוריאוגרפיה המקורית, והיא איננה מבוססת על מילון תנועתי נורמטיבי. ולכן אנחנו מוצאים גם היבטים פוסט-מודרניים ביצירה הזאת, במובן הזה של דחיית הסגירות המודרניסטית ושאין אחידות סגנונית אחת. פינטו ופולק בודקים את האסתטיקה של מופעי השוליים הללו, של תיאטרון הבובות, של הפריקים, של הבובה האוטומטה, ופה ושם גם פוזלים אל המציאות, אל גבולות שהם נזילים בין במה לבין אולם לבין אחורי הקלעים. ביצירות השונות שאותם הצגתי בפרק הזה של השיעור, יש איזשהו ניסיון לחתור תחת אשליה תיאטרלית. יש פנייה לצורות המסורתיות של הצגה על במה, של אשליה, של תחפושת, של דמויות שנראות לנו אולי עלובות מראה, תחמניות, ומללות, כאלו שמנסות למצוא את החן בעינינו, ובאמצעות זה בעצם נוצר איזשהו סכסוך פנימי של לצחוק על הדמות הזאת, לאהוב אותה, להוקיע אותה, לחבב אותה, אולי לרחם עליה בכלל. המון שאלות שצפות מהיצירות האלה שאין להם תשובה חד משמעית. אני רוצה לקרוא לכם ציטוט של אבשלום פולק מאחד המאמרים שבו הוא מספר על היצירה הזאת שהיא אסקפיזם. אסקפיזם זה כמו בריחה מהמציאות, למקום שבו אין את המועקות ואת החששות, אלא מקום טוב, חופשי, והיצירה שלו היא כמו אסקפיזם, אבל כזה שיכול להחזיר למציאות בסופו של דבר. ומה שאני רוצה להציע בעצם בשאלת הבגרות כאן היא איזושהי חשיבה שתערב גם את הדעה האישית שלכם, כשתבחרו בבקשה יצירה אחת שנלמדה בשיעור הזה ותכתבו באילו אמצעים אומנותיים מתקיימת בריחה מהמציאות. זה יכול להיות באמצעות סיפור העלילה, זה יכול להיות באמצעות האפיון של הדמות, מבחינת התלבושת שלה, מבחינת ההתנהגות שלה, מבחינת התנועות שלה. זה יכול להיות הנושא של התלבושות, אולי גם של התפאורה, וגם המוזיקה. ואז על אותה יצירה שבחרתם, תסבירו את התפיסה שלכם. איך זה, איך העלילה, איך הסיפור, איך הבלט, איך הדמות שבה מופיעה, יכולה להיות קשורה למציאות שלנו בראיית האחר, בראיית החריג. הגענו לסיומו של השיעור, אני רוצה לומר לכם תודה רבה על ההקשבה ובהצלחה.